ואנחנו עדיין בעניין הזה אומרים שלום ולילה טוב לחבר הכנסת אמיר אוחנה, שלום לך. לילה טוב אמיר ולילה טוב לצופי. חבר הכנסת אוחנה, כתבת אמש עם חשיפת הפרשה הזאת שמדובר רק בקצה הקרחון. למה אתה מתכוון? אני חושב שצריך מידה רבה של תמימות כדי לחשוב שהמקרה האחד ויחיד במדינת ישראל שבה שופט או שופטת תיאמו את המעצר מראש ואת הבעות הפנים עם רשויות אכיפת החוק, הוא גם המקרה שנתפס ונחשף. כן. כמי ששירת 10 שנים כסנגור בתחום הזה, כעורך דין שהופיע מול בתי משפט, אתה יודע, אני חושב על עשרות אלפים שמובאים מדי שנה למעצר במדינת ישראל. אתה יודע ש-80% מהם בסופו של דבר לא רק משוחררים, לא מוגש נגדם כתב אישום, יותר מ-80% אפילו, ואלה אנשים שבהרבה מקרים אין להם עבר פלילי, הם לא מורגלים במהלך הזה של מעצר, ולא בפשפשים, ולא בעצירים האחרים שהולכים מכות אצלם בחדר, והם ובני משפחותיהם מתגייסים כדי לזכור את מיטב עורכי הדין, כדי להוציא את הצדק לאור, לשחרר את יקירי ליבם, והכל הצגה, הכל פרסה. כאילו יש בית משפט, והשופטת יושבת ושומעת בכובד ראש את הטיעונים, אבל גם הטוען וגם היא כבר יודעים מראש מה תהיה התוצאה. אז אתה אומר, חבר הכנסת אוחנה, שהבעיה היא לא באותם אנשים עם הכסף הגדול, שיש להם כסף לעורכי דין יקרים, אלא באותם אנשים שאין להם כסף, אין להם ייצוג יוקרתי, וגם הם קורבנות של אותה שיטה שראינו אתמול. הבעיה היא בעיית רוחב, היא בעיה רוחבית. בוודאי העצורים שדובר עליהם אתמול הם לא מחוסרי כל, אלה אנשים עמידים, אלה אנשים שיש להם אמצעים, וגם הם, אני אומר, אם הם, תאר לעצמך מה קורה באמת אצל עמך ישראל, מה שנקרא. אז מה עושים? מה עושים? איך מתקנים את זה? איך מתקנים? מה עושים? שאלה טובה. קודם כל, בוא נתחיל מלאבחן את הבעיה. אנחנו לא מניחים שזה המקרה היחיד. אנחנו לא מניחים שהמקרה היחיד, תראה מה, שמענו גם את הנשיאה החיות, שלא דיווחה על עסקת שוחד חמורה מאוד שהיא שמעה לפני שנתיים, כן. שלפיה אמורה הייתה להיות ממונה השופטת גרסטל ליועצת המשפטית בתמורה לאיזושהי תסגור תיק, לא דיווחה על זה מכיוון שלא היו די פרטים. זה מופרך, זה הזוי, צריך טיפול שורש. אני חושב שוועדת חקירה ממלכתית או ועדת חקירה פרלמנטרית לטובת המערכת, מכיוון שהעננה הזו של החשד על התנהלות בתי המשפט ומערכות אכיפת החוק לא תתפזר, דווקא כדי לבדוק בדיקת שורש, אנחנו צריכים לבצע ועדת חקירה שתבדוק ושבתקווה תצליח גם לחשוף את האמת. זה מה שאנחנו רוצים. אור השמש הוא מחטא הטוב ביותר. טוב, אני לא יכול שלא לשאול אותך על הדברים שהתפרסמו הערב בעניין אחר, דברים מפיו של שופט העליון מני מזוז. הוא אומר שהשיח הציבורי תקשורתי משקף תחושה קשה של משבר מנהיגות. אז עכשיו הנה, זה גם שופט עליון מכהן שאומר דברים כאלה. אני חושב שבית המשפט העליון קצת התחרפן, אם אפשר להיות קצת בוטה הפעם חרפן. הזאת. ממדינה שיש לה מערכת משפט, הולך ונדמה שאנחנו מערכת משפט שיש לה גם מדינה. וזה התחיל בדברים שכתב השופט אהרון ברק, עוד הרבה לפני המהפכה השיפוטית, כן? כבר ב-1979 הוא כתב בפסק דין עירור פלילי מזרחי, מילותיו של החוק אינם מבצרים שיש לחובשם באמצעות מילונים, אלא עטיפה לרעיון חי המשתנה על פי נסיבות הזמן והמקום. מילים אחרות, עזוב אותך מחוקקים, עזוב אותך כנסת, אנחנו נחליט. וזה כמובן בא לידי ביטוי במהפכה החוקתית, ובכ-20 דברי חקיקה של הכנסת שבית המשפט העליון ביטל מאז, ועוד כמה עשרות של החלטות של הרשות המבצעת, של הממשלה, כולל החלטות סבירות בהחלט, אפילו מתבקשות, שבית המשפט העליון החליט לפסול אותם ביותן בלתי סבירות בעליל. אני חושב שהאמון הולך ונפגע במערכת המשפט, וזה חבל, כי מערכת המשפט חשובה לכולנו. בית המשפט צריך להתעשת ומהר, ואם לא, אז גם אנחנו נצטרך לטפל בזה. זה הרעיון באיזונים ובלמים. המערכות מאזנות אחת את השנייה, okay. ובולמות איכן שצריך אחת את השנייה. חבר הכנסת אמיר אוחנה, תודה רבה לך על הדברים. לילה טוב. תודה לך, אמיר, ולילה טוב.